אם נניח לדני יש לי מחלה שיש לה תרופה, אז אולי אני אמצא את התרופה. זה כן שונה לו. אז הוא, נכון, הוא סובל פיזית. הוא סובל, כי הוא טיפש. לא, הוא סובל מהמחלה הפיזית שלו. אני אסביר לך, אני אגלה לך סוד. תביני משהו, תביני משהו. את חייבת להבין. תראי, תביני משהו. אותו בן אדם שבא אליי עם החרדה, אוקיי, בוא נסביר את החרדה שלו. החרדה שלו זה מכך שאולי יש לו איזו מחלה סופנית, שאף אחד עוד לא גילה, ויגלו אותה רק מחר, ואם הוא יגלה אותה היום, אולי הוא ייקח את התרופה ואז הוא ינצל, לדוגמה. כן. יפה. אז אני אגלה לך סוד, החרדה הזאת נכונה לגבי כולם. כי לכולנו פה יש מחלה סופנית, כולנו בסוף נמות, ומאוד יכול להיות שיש איזו תרופה איפשהו שאם נחפש אותה נחיה יותר. כאילו הפחד שלו הוא רלוונטי גם למישהו רגיל. כל אחד ואחד מפה, ברגע שהוא נולד הוא חולה בדיוק באותה, ממה הוא מפחד? הוא מפחד שאולי יש לו מחלה שתגרום לו למות, ואם הוא יעשה משהו זה יגרום לו לנצל. כולם פה הולכים למות, וכולם פה יכול להיות שאם איזה משהו שהם יעשו יגרום להם לנצל. זה נכון או לא נכון? זה לא שונה. אז גם מה אתה עושה בחרדה? רגע, אולי יש איזו תרופה עכשיו בירח, שאם אני אטוס לירח אני אקח אותה ואני... דוגמה, יכול להיות שאם תוכלי את הזכוכית, תקשיבי, את רואה את הזכוכית הזאת? יכול להיות שאם את עכשיו תוכלי אותה, זה יציל אותך מהמוות. יכול להיות תיאורטית? יכול להיות. אז אולי תהיה עכשיו בספק אם צריכה לאכול זכוכית או לא. אלא מה, אבל למה את לא חרדה מזה? כי את אומרת, טוב, זה החיים, חיים, בסוף מתים, אני כרגע לא יודעת על מחלה, אז אני לא אנסה לפתור אותה, כי אני לא יודעת שהיא קיימת, וזהו. נכון? הוא צריך לדעת, אוקיי, אז אם אני לא יודע, אני לא יודע, כי גם אנחנו, גם אנחנו, הוא חושב שאולי יש תרופה שהוא לא יודע על קיומה, אבל גם אנחנו פה, יכול להיות שיש תרופה שתאריך את החיים שלנו שאנחנו לא יודעים על קיומה. אז איך אנחנו מתמודדים עם זה? פשוט אנחנו מבינים שכרגע אתה לא יודע, לא יודע, זהו, כאילו, מה... אני מבינה את מה שאתה אומר, אבל זה לא באמת מה שאני... אם את מבינה, אז תסבירי. לא. קודם כל, חוויתי את זה בעצמי, שבועיים האחרונים, ודברים שנכנסתי היום להיסטריה, אם זה יקרה או לא יקרה, ומה יקרה, ומה זה גורם לי, ומה. ואז ברגע שהכנסתי לי לתודעה, שזה ממש לא משנה, אז זה כבר ממש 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 איבד את את הדילמה ואת הסטרס ואת כל ההתעסקות המאוד מאוד מיותרת סביב זה בהמון תחומים. כמו שלא משנה לך מה צבע הכרית שמאחורייך. בדיוק. כאילו דברים שלקחת אותם בדרמה ווואו ולכן זה ככה. ופתאום אמרתי רגע, באמת לא משנה. ואריאלה אמרה לי, שהיא די משקפת לי את הדברים שאתה אומר, היא אמרה את השלי, למה את רוצה את הדבר? למה את רוצה? ואם תקבלי אותו, אז מה יקרה? ובאמת שאלתי, ואז אמרתי בעצם שלא יקרה כלום. לא, שאתי באותו מצב. בדיוק. אז למה אני כל כך בדילמה? ואז הבנתי שבאמת לא צריכה להיות דילמה, וזה לא באמת משנה. ואז נהייתי, נכנסתי לאיזשהו מצב שמאוד מקבל. מאוד זורם. זורם, מקבל, נוכח. אבל מה שחייבים להוסיף, אבל מה שחייבים להוסיף, זה שאם את הלכי, אם אני לא משנה עד הסוף... שקשה ללכת אותו עד הסוף, אני אומר, תשבוע, בגלל זה באתי לפה. רגע, אני אומר לך שגם אם תצליחי תהיה בבעיה. אני אסביר לך למה, תביני, כי הלא משנה הוא לא מספיק טוב, כי הוא נפרד מהכן משנה. כאילו אם אתה חושב שיש הבדל בין משנה ללא משנה, אתה גם בבעיה. אתה צריך לחוות את הלא, אתה צריך לחוות את הלא משנה בתוך הכן משנה. זאת אומרת, אני מאוד רוצה שזה יקרה, מאוד כן חשוב לי להיקרה, ואף על פי כן בתוכי אני לא חווה את זה כנפרד מהכן משנה לא משנה. כי אם התחווי רק לא משנה, התחווי חיים חסרי משמעות, חסרי, לא שזה בהכרח רע, כן? בינינו בתכל'ס זה גרוע בדיוק כמו פה, כאילו שניהם גרועים. אם לא משנה לך שום דבר זה גרוע, ואם משנה לך מה יהיה זה גם גרוע, שניהם גרועים. בשניהם אתה לא אני עדיין רוצה את אותם דברים שרציתי. אה? יש לך צלם חדש. כל מה שאני בא להגיד, שזה צריך כל כך להיכנס, ההבנה. האחדות היא לא נפרדת מהנפרדות, והנפרדות לא נפרדת מהאחדות. זאת אומרת, אני מצד אחד רוצה משהו, ומצד שני אני יודע שזה לא משנה. ואז אני גם, כן אני חווה את זה ככה. כשאני אומר שאני חווה את זה ככה, זה תכף ייפול לחוט. כשאני אומר שאני חווה את זה ככה, הכוונה היא שיש פה שני דברים שקורים בו זמנית.
אם באמת הייתי חווה ששום דבר לא משנה, לא הייתי עושה שום פעולה. אבל בגלל שאני באמת חווה שזה לא משנה, לכן אני עושה פעולה. כי זה לא משנה אם אני עושה או לא משנה, או לא עושה. הבנת? כאילו, להגיד מעכשיו אני אהיה בלא משנה, זה גם כן נפרדות, זה גם כן צמצום, את גם כן מגבילה את עצמך. זה לא שאני אמרתי, השיטה זה תגיד זה לא משנה. כי אז אתה עוד פעם מגביל את עצמך לאיזה מסגרת. אני לא נכנסתי לא משנה, נכנסתי לאי דרמה מדברים ש... אבל כן צריך דרמה. זה כיף שיש דרמה. לא. לך לא. כי את יודעת למה לא כיף? כי את עדיין חושבת שזה משנה אם יש דרמה או אין דרמה. את אומרת, לא, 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 אני רוצה לנוח פה, אל תפריעו לי שם. אבל אם היית באמת חובה שזה לא משנה, אז היית נהנית מהדרמה. למה הולכים לסרט דרמה? כדי ליהנות מהדרמה. למה הולכים לסרט אימה? כדי ליהנות מהפחד. למה הולכים ללונה פארק, לרכבת שהופכת אותך, כי אתה רוצה לחוות פחד? כי שם, את אומרת, זה לא משנה, אני שולט בזה, זה תכף ייגמר, זה טוב. כאילו היה איזשהו רגע שחוויתי תחושה מאוד לא נעימה, לא זוכרת ממה, ואז התחלתי ליהנות ממנו. כן, להיות שם. התחלתי לראות, כי הבנתי שזה לא באמת אני קרובה את זה, וזה משהו שכרגע אני צריכה לחוות כדי, לא ניכנס לזה כרגע, אבל באמת באמת אמרתי את זה יופי, קרובה את התחושה לא. כן, אני אמורה לחוות אותה, אבל אתה חייב לחוות אותה. נניח, תביני, גם בזה יש דרגות. כי אני אמורה לחוות אותה, זה דרגה נמוכה. יש, כי אני רוצה לחוות אותה, זה דרגה יותר גבוהה. אני בוחרת שהדר תחווה את התחושה. ויש מעל זה, זה אני לא חווה שום דבר, זה לא קורה בכלל, זה הכל אחדות מוחלטת. כי תביני, ככה אני אמורה, זה לא מספיק טוב. ואז את לא חווה כלום. תביני, אפילו את לא חווה שאת קיימת. אני אגלה לך סוד, כשיהיה לך יותר רע, תחווי שאת לא חווה כלום. אני אסביר לך את העניין, אני אסביר לך מה הכוונה. שיהיה לי יותר רע? כן. אני אסביר להתרגל לשים את זה שם. זה הכל. אז לא, בוא נעבור את הכל שם. לא, אני רק לא רוצה שייכנס לפריים, זה הכל. לא בפריים, לא. לא? אין בעיה. אם לא, אז אין בעיה. בסדר. תסתכלי, שימי לב מה קרה. היה לך רע, אוקיי? והרע הזה גרם לך להגיע לתחושה היפה של הלא משנה, כי תאמיני לי שהלא משנה הוא הרבה יותר כיף. התחושה של השחרור הזאת היא הרבה יותר כיפית מאשר להשיג את מה שאתה רוצה. וכשאתה משיג את מה שאתה רוצה, אתה עדיין תקוע, טוב, השגתם, ועדיין, מה, יש יותר טוב, פחות טוב, אולי לא קיבלתי את ההחלטה הנכונה, אולי אני אאבד את זה, אולי אני אשתנה, אבל הלא משנה הוא הרבה יותר כיף. אבל מה הביא אותך ללא משנה? מה שהביא אותך ללא משנה, זה הרע שחווית. עכשיו, אם היה לך יותר רע, אז היית אומרת, טוב, גם זה לא משנה. ואם היה לך עוד יותר רע, גם זה לא משנה. אבל יש לך דרך לחוות את זה בשביל שיהיה לך רע. כאילו, קודם כל בעיקרון, יהיה לך מספיק רע עד שתחווי ששום דבר לא משנה. אם היית יודעת כמה זה כיף, היית אומרת, עכשיו תעשו לי רע. עכשיו תתעללו בי עד שהתודעה שלך תתפרק לגמרי. ברצינות. אבל זה הדרך להביא את עצמך לא צריך להביא את עצמך, הצריך הוא כבר כשל במערכת. אם אתה צריך להביא את עצמך, כל הכיף זה להביא את עצמך לזה. לא צריך כלום, למה צריך? לאיפה צריך? מה צריכה? לא צריכה. לא, כי באמת יש לי איזה התלבטות, אז אני לא מכניסה את עצמי טוב, תחשבי שזה לא משנה, אבל הדרך הזאת אמא ש... הדרך מה? הדרך ללא משנה. השאלות שאני שואלת את עצמי עד שאני מגיעה ללא משנה. מה השאלות? האם זה משנה? זהו. לא, אבל זה לא השאלה שאני שואלת. אז אני מה צריכה לשאול? האם זה משנה? כן. ואם תעשי את זה מספיק פעמים, תגלי שזה לא משנה. זהו, זה הכל. האם זה משנה זה שאלה גדולה? אני צריכה להתחיל משאלות יותר ספציפיות. לא, כל שאלה, דוגמה, האם זה... מה השאלה? לא. את אומרת, אני רוצה את זה או את זה ויש לך התלבטות. האם זה באמת משנה? ואז תגידי כן, ברור. לא, אולי, רגע, בוא נחשוב. כן משנה, לא משנה, רגע, בוא נחשוב. רגע, למה זה בכלל משנה? כי כך, רגע, ולמה זה משנה? כי כך, למה זה משנה? זה לא משנה. עכשיו היה לי גם מקרה כזה, שאני הייתי בתקופה האחרונה, שאני חווה שאני לא משנה. וזה מאוד עזר לי. הבן שלי עכשיו היה בהודו, עם כל השם השיטפונות האלה. והוא...
סימס הודעה שהכל בסדר, הם בסדר, הם לא מדוב את זה. אז מי קורא הלאה בשבילי, הכל בסדר. והחברה שלי, שלה של אגב שם, מה, וזה, וזה, וכל הזמן תוכנת. מודר, זה, הם בסדר, זה לא משנה, הם בסדר. כאילו, מבחינתי, הכל בסדר. כן, אחרי זה אתה בסדר.